ניגשים עם לידתו של משה רבינו עלה לשלום והפסוק אומר ותראה אותו כי טוב הוא מה זה כי טוב הוא? הגמרא במסכת סוטה דף י"ב עמוד א' מביאה לנושא הזה חמישה פירושים אומרת הגמרא ככה ותראה אותו כי טוב הוא דניא רבי מאיר אומר טוב שמו זה עניינו טוב שמו פטר יאותו כי טוב. זה רבי מאיר. רבי יהודה אומר, פוביה שמו. רבי נחמיה, רבי נחמיה אומר, הגון לנביאות. מה זה הגון לנביאות? אומר רש"י, ראתה ברוח הקודש שעתיד להיות הגון לנבואה. אחרים אומרים, נולד כשהוא מעול. וחכמים אומרים, בשעה שנולד משה, נתמלא הבית כולו אור. כתיב עכה ותראה אותו כי טוב הוא, וכתיבתם, וירא אלוקים את האור כי טוב. אז אם כן חמישה פירושים בגמרא, טוב, שמו טוב, שמו טוביה, הגון הנביאות, נולד מעול, נתמלא כל הבית תורה. אומר המערש"א בחידושי אגדות כדברים האלה. רבי מאיר אומר טוב שמו. טוב ממש בקטן כזה, לא שייך לראות בו. איך אתה יכול לדעת מישהו נולד רק עכשיו, אם הוא טוב או לא טוב? אין לך אפשרות לדעת דבר כזה. ואם נפרש בו מלשון יפה, טוב במובן של יפה, זה לא יכול להיות שזה הכוונה. כמו כי טובות הנה, איננה אותם על שהצפינה אותו. זה נימוק, כי הוא יפה להצפין אותו. וכי אותה צדקת. הייתה מסתכלת על דברים כאלה, יפה ולא יפה וכי צדקת כי היא אוכבת, היא לא היה יפה, לא תצפינהו. ועל כן דרש בו רבי מאיר, טוב שמו, שהשם משה באמת נתנה לו בת פרעה, אבל המהות שלו זה לא פשע, אבל עיקר שמו, השם העיקרי, שמו טוב, אבל עיקר שמו טוב. והייתה עדייקה בשמו, היא דייקה בשם, מדוע? כי בהיוולד לאהרון ומרים, אדרבה, היה קשה לעם ישראל, מתווסף הגלות, מרים ולשון מר, על שם וימררו את חייהם. אהרון זה לשון נופל על לשון על יאור, אהרון על שם השלכת יאור, אבל בשאז אם כן, השמות שהיא נתנה לאהרון ומרים, כביכול, ציינו מצב לא טוב לעם ישראל. אבל כאשר הגיע משה, היא רואה הפוך, מעכשיו היא נותנת שם, ומשה עניינו כן טוב לעם ישראל. כן. אבל בשם משה ראתה כי טוב הוא שעל ידו יבוא טובה וגאולה לישראל ורבי יהודה הוסיף בעניין זה בעצמו רבי יהודה הולך כמו רבי מאיר גם הוא מדבר על טוב אבל הוא הוסיף עוד קומה טוביה שמו כלומר לא רק טוב אלא מזכיר גם את שם השם אותיות י' ואותיות א' משם השם בנוסף לו שם י' א' המשותף בשמו כמו שם ישראל. והוא מוסיף מהרשע רמז, והרמז בו שם טוב באמצע, וי' של קי מלפניו, ואי של הוא מאחוריו. כלומר, הפסוק אומר טוב, אבל הפסוק אומר ותראה אותו כי טוב הוא, אז אם כן תוסיף את האות י' של המילה כי לפני המילה טוב, תוסיף את המילה ה' אחרי המילה טוב, במילה טוב הוא, אז הנה אוספת אותיות י' ו של שם הקדוש ברוך הוא, אז הוספנו גם את הקומה הזאת. ורבי נחמיה שאמר הגון לנבואה, עיין פירוש רש"י, שאמר שיראתה ברוח הקודש שהיא שירגון לנבואה, ואמר שהחולק. הוא אומר לא, היא ראתה את זה בעזרת בתה מרים. וצריך לומר שעל ידי בתה מרים ראתה זאת. כי יוכבד לא נחשבה בכלל שבע נביאות בפרק כמה דמגילה, כן, הגמרא מסכת מגילה מביאה רשימה של שבע נבואות, יוכבד לא ברשימה, מרים כן ברשימה, אז לכן אומר המהרשה ראתה בעזרת נבואתה של מרים, אבל אפשר לומר שרש"י בעצם הרגיש את השאלה של המהרשה, כי הוא לא אמר בכלל שיוכבד ראתה את זה בנבואה, הוא הסיר רוח הקודש, זה מדרגה אחרת אם כן, הוא אמר, היא ראתה את זה בכלים של רוח הקודש. על כל פנים ממשיך המארשה ואומר כך, ושאמר שנולד כשהוא מעול, כי ההורלה הוא דיבוק היצר הרע, שנקרא ערל, גם רע, ובהפך, בעשרת עורלה נקרא טוב. ושאמר שנתמלא הבית כולו אורה וכולי, הוא חידוש נפלא, והוראה על שעתיד לדבר עם השכינה פעל פה. שעל ידי זה יהורה יקרן אור פניו. עד כאן דברי המהרשה, ואנחנו רק נזכיר שבכיוון די דומה, למרות שעל פי דרכו, גם המהר"ל בגבורות השם פרק י"ז הולך בכיוון די דומה. אבל על כל פנים לענייננו, עדיין אנחנו באים ושואלים. הרי הפסוק אומר, ותראה אותו כי טוב הוא. אז פירוש ראשון, טוב שמו מובן, טוב הוא טוב שמו, מסתדר. גם רבי יהודה שמוסיף טוביה, עדיין, אנחנו מסתכלים במילה טוב. גם הדעה שאומרת הגון לנביאות, אז כפי שמסביר המערשה, זה קומה נוספת, דהיינו, כאשר אנחנו אומרים קוביה, אנחנו מזכירים את חיבור השכינה לשם טוב, והגון לנביאות, הוספנו עוד קומה. אנחנו באים ואומרים, ששכינה עתידה לדבר איתו, הוא הגון הנביאות, יום אחד השכינה תדבר, אז הפירוש הזה בעצם ממשיך את הפירוש הקודם. נמצא שכל שלושת הפירושים הללו באמת מתחברים היטב למילה טוב. אבל כשאנחנו מגיעים לפירוש של נולד מעול, לא כל כך ברור למה מדגישים דווקא את המילה טוב. נכון אמרנו שם אומר, העורלה זה דבר רע, אם אין לו עורלה הוא טוב. ובכל זאת היינו מצפים לאיזה מילה אחרת שתבטא את זה שהוא מהול. למה נתפסנו דווקא למילה טוב? אפשר אולי להוסיף קומה, לבוא ולומר שהלימוד הוא לא רק מהמילה טוב בלבד, אלא מכל ההקשר, ותראה אותו כי טוב הוא. אנחנו יודעים שיש מקורות בחז"ל, משה רבינו מפחד מאוד מלך הבשן, אומר לו הקדוש ברוך הוא אל תראה אותו. מה, מדוע ולמה, אל תירא אותו, אז יש את דעת חז"ל, שהוא הפליט שברח ואמר לאברהם את מה שהוא אמר. אז זו דרשה אחת, אבל ישנו מקור נוסף בחז"ל שעוד היה מעול. אומר לו הקדוש אם כן, משה רבנו מפחד, יש לו אות ברית קודש, אז אולי הוא יכול להצליח, הוא מפחד ממנו. אומר לו הקדוש ברוך הוא, אל תירא אותו, אותו לשונאות, אל תפחד מאותו, אין לך מה לחשוש. וזה בדיוק מה שכתוב אצלנו, ותראה אותו כי טוב, היא ראתה אותו שיש לו אות ברית קודש ולכן כי טוב, וזה מובן שהוא אכן טוב. אלא שעדיין בפירוש הזה, בלאו אך אפשר לבוא ולהגיד כמו המארשה, טוב כי הוא לא ערן, העורלה זה חיסרון, אין לו עורלה וכן הלאה, אין חיסרון. אבל כשאנחנו מגיעים לפירוש האחרון, שנתמלא כל הבית תורה, הרי על איזה הור אנחנו מדברים? הרי הגמרא אומרת, פה כתוב כי טוב, והפסוק אומר, וירא לוקחים את האור כי טוב. דהיינו זה אותו האור של ששת ימי בראשית, האור הגנוז, שגנז אותו הקדוש ברוך הוא לצדיקים לעתיד לבוא. דהיינו, משה רבינו הוא דרגתו של אדם הראשון קודם החטא. הוא עדיין נמצא מחובר להור כי טוב, לאותו הור ששימש בתחילת הבריאה. אותו אור שנגנז לצדיקים לעתיד לבוא, כי האור הזה מחובר למשה רבנו, הוא עוד נמצא בשלב של אדם הראשון קודם החטא, אבל אם זה הדגש, אז היינו מצפים למה המילה כי טוב, למה צריך להגיד כי טוב ולדרוש לנו שטוב זה אור, נגיד ישר אור, הדגש הוא על האורה, אז, אז יהיה כתוב ותראה אותו מלא אוריו, ותראה אותו נתמלא הבית אורה, הרי זה הדגש, המילה אור, למה אנחנו נתפסים בכל זאת למילה טוב? למה אומר הפסוק ותראה אותו כי טוב? אלא הנקודה היא שאנחנו לא מדברים רק על מדרג, מדרגתו העצומה של משה רבינו. בוודאי שיש לו מדרגה עצומה. ודאי ותראה אותו כי טוב. ודאי הוא כאדם הראשון קודם החטא וכולי וכולי. אבל כל זה למען מי? לא רק למען עצמו. למען עם ישראל. לכך שמשה רבינו עתיד להיות גואלם של ישראל. הגאולה אנחנו יודעים מחוברת למילה טוב, כפי שכתוב במגילת רות, אם יגאלך טוב, יגאל, הגאולה מתחברת והולכת יחד עם המילה טוב. זה מחבר אותנו לנקודה נוספת. אומר המדרש פרקי דרבי אליעזר, פרק מ"ח, ראו אבותיו של משה רבינו את תוארו כתואר מלאך, כתואר מלאך אלוקים, ומלו אותו לשמונה ימים וקראו את שמו יקותיאל. ברור שדברי המדרש הזה טעונים הסברה, אבל על כל פנים הנקודה היא כזאת. אנחנו יודעים, אמרו חז"ל, שמשה רבנו נפטר בשבעה ועדר, וגם נולד בשבעה ואדר, כי הקדוש ברוך הוא ממלא שנותיהם וימיהם של צדיקים, מיום ליום, אז כשם שנפטר בזין אדר, גם נולד בזין באדר. אנחנו יודעים גם כן שמשה רבינו נפטר בשבת קודש. איך אנחנו יודעים? הרי אנחנו בתפילת מנחה של שבת. אומרים שלושה פסוקים, צדקתך צדק. שלוש פסוקים של צידוק הדין. למה שלוש פסוקים של צידוק הדין כנגד שלושה שנפטרו בשבת בצהריים? משה, יוסף ודוד. אם כן, נמצא שמשה רבינו נפטר בשבת. אם הוא נפטר בשבת, על פי אותו עיקרון, נפטר בזין אדר, נולד בזין אדר, ישנם מקורות שבאים ואומרים לנו שמשה רבינו נולד בשבת. אם משה רבינו נולד בשבת, יש לנו כאן בעיה. למה? כי אם כך יוצא, מתי תאריך הברית? גם כן בשבת. אבל הרי אם חז"ל אמרו אצלנו במסכת סוטה שהוא נולד מעול, אז לכאורה זה לא מסתדר עם פרקי דרע כי נולד מעול אין מיל, מילתו ביום השמיני באמת, הגמרא מפורשת, שבת דף קל"ה, אבל מתי כאשר היום השמיני לא חל בשבת? אם היום השמיני חל בשבת, המילה של נולד מעול, דהיינו ליתר דיוק עטפת הברית, הרי אין מה למול, עטפת הברית, לא מבצעים את זה בשבת, אבל עצמי רב אליעזר אומר שהם מעלו אותו בשמיני, אז הם כן מעלו אותו בשבת, אלא שעל זה אנחנו יכולים להתגמר. נכון שהשולחן ערוך, גם הרמב״ם, גם השולחן ערוך, יורה דעה סימן רס"ו, וגם רוב הדעות בשבת קל"ה, שנולד מעול אין מילתו, כלומר אין הטפת דם הברית שלו, דוחה את השבת. אבל יש בגמרא גם דעה שכן, יש דעה שהיא כן דוחה שבת. אז אם כן, אומר הרד"ל, יכול להיות שהפרקי רב לעזר לא חייב לחלוק על הגמרא שלנו, יכול לקבל שאכן משה רבנו נולד מעול, אלא הוא סובר כדהה בגמרא שמה שגם מילתו של נולד מעול דהיינו הטפת דם הברית ממנו גם היא אכן דוחה את השבת אז אפשר להגיד את הדברים האלה אבל עדיין לא יצאנו מכלל בעיה למה לא יצאנו מכלל בעיה? כי הרי רש"י על התורה מסביר לנו למה היא הצפינה אותו רק שלושה ירחים למה היא לא יכולה יותר? מה יש בשלושה ירחים? למה לא לפני ולמה לא אחרי? אומר רש"י, יש לנו כלל, יולדת לשיבות, יולדת למקוטעין. דהיינו, בזמן התורה ובזמן הגמרא, עד לא מזמן, אפשר היה ללדת או בחודש השביעי או בחודש התשיעי. בחודש שישי, לא שהיה חייה. מי שהיה, זה היה נפל, אתה, הוולד לא היה מחזיק מעמד. וגם בחודש השמיני לא. היום השתנה, אני לא יודע, שמעתי פעם מאיזה רופא, שהריאות מתפתחות בחודש השמיני. יש להם שתי אופציות: או שהם יתפתחו לחלוטין בחוץ, או בתוך הרחם לגמרי. הם לא יכולים חצי-חצי. לכן, בזמן התורה והגמרא שאין אינקובטור, אז אם הוא נולד בחודש השמיני ובאמצע התפתחות הריאות, אי אפשר חצי-חצי, זה לא הולך. אבל בימינו שאפשר לעשות תחליף רחם בעזרת האינקובטור, אז זה אפשר. לכן פוסק החזון איש שלמרות שכתוב בגמרא שמי שנולד בשמיני בחודש מיני לא מחללים עליו את השבת, לא אציל אותו מסכנה, כי בעליו הוא לא יחיה, אין שום טעם לחלל שבת, אין לו שום סיכוי. אבל היום שהמציאות הרפואית היא שונה, אומר חזון איש, היום בהחלט נחלל עליו את השבת. אבל על כל פנים, בזמן התורה, בזמן משה רבינו, אין שום סיכויים לילד בן שישה לשרוד. אבל יולדת לשבעה, יולדת מקוטעין, דהיינו, אם הוא נכנס אפילו יום אחד, לחודש השביעי זה יהיה בסדר. אז וזה בדיוק מה שקרה אצל משה רבנו, לכן שלושה ירחים. כי המצרים ספרו לפי הטבע הרגיל תשעה חודשים, מן הסתם גם הם ידעו שיש דבר כזה שבעה. אבל זה לא כל כך מסוי, זה נדיר, וכן הלאה. אז לזה הם לא חששו. אז ספרו תשעה, אבל מבחינת האמת, משה רבנו נולד בתחילת השביעי, שישה ועוד יום אחד. עכשיו יש לנו שוב בעיה הלכתית. בסדר, אנחנו היום יודעים שברוך השם משה רבינו היה בר קיימא, מה חלילה היינו עושים אם לא. אבל על כל פנים, בהבדל של יום אחד זה דבר שקשה מאוד להעריך. כי מדומני שאפילו היום אף אחד לא נולד בתאריך שהרופאים נתנו לאימא שלו תאריך משוער. אין אחד כזה, כמדומני. אז הבדל של יום אחד בזמן משה אי אפשר לדעת. אז יש כאן ספק, רק על ודאי בר קיימא מחללים את השבת ומלאים בשבת. על ספק אין לנו כלי לחלל את השבת, אז איך באמת מלו אותו לשמונה, דהיינו מלו אותו ב... ביום, בשבת קודש, ביום השמיני? זה מה שאומר הפרקי דרבי עזר. ראו אבותיו שתוארו כתואר מלאך האלוקים, אז הם קראו את שמו יקותיאל. מה זה יקותיאל? אמרו חז"ל מלשון שקיוו לאל בימיו. דהיימא הם קיוו כבר להיגאל סוף סוף, אבל הם לא אמרו את זה על מישהו אחר, רק על משה רבנו, כי ראו שכאורן עור פניו כפתוארו כמלאך אלוקים, אז הם הבינו שהוא הוא זה שיהיה הגואל. כיוון שהם הבינו שהוא יהיה הגואל, אז הם יודעים שבוודאי ובוודאי הוא בר קיימה. לכן ראו כך את תוארו, מלו אותו בשמיני. למה הוא מדוע מלו אותו בשמיני, למרות שהשמיני זה שבת? הם קראו ליקותיאל כי הם ידעו שהוא באמת יהיה הגואל של ישראל. אני רוצה לסיים בדברי הספר שערי מאיר. שערי מאיר זה היה, זכיתי עוד להכירו, היה רב של שכונת כנסת בשנותיו האחרונות וכן הלאה. הוא גם היה תלמיד בישיבת מרכז הרב, איש היישוב הישן, אבל כידוע אצל הרב קוק היו הרבה אנשי היישוב הישן שהיו מחוברים אליו והוא אפילו זכה ללמוד בשנותיו האחרונות של הרב זצל בישיבה במרכז הרב. על כל פנים, הוא מביא כאן דבר נוסף מהפרשה שלנו. כל הנושא של הפרשה, ויהי בדרך במלון, ויפגשהו השם ויבקש המיתו. למה ביקש המיתו? כי הוא לא מעל את בנו. עכשיו, הוא לא יכול להחמיד משה רבנו תכנן בכלל לא למול. הוא רק אמר זה מסוכן. אני אמור לייצא לדרך, סכנה לתינוק, אז נחכה קצת. ובסך הכל רמה של התרשלות, הוא מזכיר כאן. את הגמרא במסכת נדרים דף ל"א שדנה על כל הדברים האלה שהוא רק חשש סכנה לתינוק וכן הלאה אלא שהיה לו אפשרות אמר קודם מלון, המרחק בין המלון למצרים לא היה גדול אז היה יכול להתאמץ אם כן כותב פה בספר שערי מאיר כדבר הזה שמעתי מפי מורי ורבי הרב הגאון רבי אברהם יצחק הכהן קוק ז"ל הסבר מדוע נחרץ גורלו להרגל התרשלות וזריזות מצוות מילה? איפה שמענו? הרי לא שהוא החליט לא לקיים את המילה. קצת התרשלות, על זה חייבים מיתה? דבר תמוה. עונש מיתה להתרשלות? דבר תמוה. לכן הסביר הדבר כדלהלן. כי גלות מצרים הייתה גלות קשה. למה היא הייתה קשה? לא רק הקושי הפיזי, גם הקושי הרוחני. מפני שעם ישראל... נשתקו שם במ"ט שערי טומאה, אז אי אפשר להוציא אותם מהגלות, הם בבעיה. המקטרגים בשמיים טענו שעם ישראל אינו ראוי להיגאל, משום הללו עובדי עבודה זרה והללו עובדי עבודה זרה. אבל הקדוש ברוך הוא המתין על שעת הכושר, שעם ישראל הפסיקו לעבוד עבודה זרה באותה שעה. רק הקדוש ברוך הוא רצה לנצל את שעת הכושר ולהוציאם בחיפזון והיה חשש אם נחמיץ את שעת הכושר יחזרו לעבודה זרה אז שעת הכושר תלך לאיבוד ויישארו במצרים לעולם ובכדי לעשות את הגאולה בזריזות היו צריכים גואל המתעסק בגאולת עם ישראל שיהיה מאותם העוסקים במצוות שיהיה אצלו מידת הזריזות לעיקר ולא להדר אחר הידורים בקיום מצוות ובכלל יש תמיד בעיה איך לקיים מצוות השם יתברך אם בזריזות או לחפש את ההידורים נכון? מחלקת גדולה בפוסקים מה עדיף? זריזים מקדימים למצוות או להדר במצוות? מה עדיף? קידוש לבנה בגימל או לחכות למוסאי שבת הגירה אומר בגימל זריזים מקדימים גימל זה אפשרי? אל, אל תחכה אפילו שבעה הוא לא רוצה גימל וכן הלאה אבל תרומת הדשן אומר לא, תחכה למוצאי שבת, תעשה את זה. אנשים עוד לבושים יפה, וכן הלאה. וכבוד השכינה, וכולי וכולי. גם במילה ככה. האם אתה עושה את המילה בבוקר השכם, וישכם אברהם בבוקר, או שאתה רוצה לעשות ברוב העם, מדעת מלך, בהידור? אם כן, דיונים שלמים גם במצוות. אם כן, בכלל יש בעיה איך לקיים מצוות השם יתברך. אם בזריזות או לחפש את ההידורים. הרי אצל אברהם אבינו מצינו שהחשיתה זריזות במצוות דכתיבה ישכם אברהם בבוקר אולם אותם המדקדקים לקיים כל מצווה בעידורים, ספר תורה נאה, דיו נאה, קולמוס נאה, אתרוג מעודר כדאיתא במסכת שבת דף קל"ג אז הם ירצו גם כן שגאולת ישראל תהיה עם עידורים. הם תמיד יחפשו שעם ישראל ייגאל במצרים בתשובה שלמה וגם משה ירצה להמתין על שעת הכושר של תשובה שלמה לפני הגאולה והקדוש ברוך הוא ראה שמשה רבינו רוצה לקיים מצוות מילה בתוך מצרים לא לפני שהוא נכנס כדי שישתתפו בו רוב עם ואינו רוצה לקיים מצוות מילה במלון בזריזות אומר הקדוש ברוך הוא זה בעיה אני צריך גואל זריז עם ישראל במצב שאי אפשר לחכות אז אמר הקדוש ברוך הוא, אם כן הדבר, אינך ראוי להיות כגואל עם ישראל ממצרים בבחיר כי זה מה שצריך עכשיו. לכן רצה הקדוש ברוך הוא להורגו, אבל מיד תפס את הטעות, וציפור האשת כמו שלח חצור, ותכרות את אורלת בנות בזריזות, אז הרפא ממנו מידת הדין. אז הוא ממשיך על פי דרכו, אבל אם גם יסיים מהין דרכו, דהיינו במה שנכון בגאולת מצרים, נכון גם כן בגאולה האחרונה, אנחנו יודעים שהפסוק אומר בעיטה אחישנה, דרסו חז"ל שיש שני קיצים, יש בעיטה ויש אחישנה. אבל אמר הגאון מווילנה, אבל פשוטו של מקרא, יש לנו כלל, אין מקרא יוצא מידי פשוטו. פשוטו של מקרא שגם בתוך הבעיטה יכול הקדוש ברוך הוא לזרז את התהליך, שזה יהיה אחישנה. אם כן, עם ישראל במצב שהוא זקוק לגאולה, אי אפשר לחקור. לכן נכון הגאולה היא לא עם כל ההידורים, יש עדיין מה לתקן באב, אבל כמו שבגאולת מצרים צריך לפעמים חיפזון, לא לחכות להידורים. אנחנו יודעים שבשלבים היותר מאוחרים כבר יהיה את כל ההידורים, כי כבר הרי פוסק לנו הרמב״ם בהלכות תשובה, שכבר העיד התורה שסוף ישראל לעשות תשובה בגלותם. אז נכון, השלבים הראשונים נמצאים בהידורים, בחיפזון ולא הידורים. אבל בסופו של תהליך הגאולה תהיה עם כל ההידורים, כי יעשו תשובה בגלותם, תהיה הגאולה במצבה על כל חלקי הנכונים, עם כל ההידורים כולם, בעת שיגלנו הקדוש ברוך הוא גאולה שלמה במהרה.